סטארט-אפ, מה? הנה משהו מרתק. הנה משהו באמת מרתק. סטארט-אפ ישראלי שזוכה להצלחה ברחבי העולם, עתיד לפתור את אנשים מהחוויה המפוקפקת של מריחת טסטרים משומשים בדוכני הקוסמטיקה. אנחנו מערכים את רותי גל, מייסדת חברת איזי פייס, בוקר טוב. הקץ להרפס ולסעורה שחוטפים מטסטרים בחנויות טיפוח? בדיוק. איזי פייס, בעצם אנחנו מביאים חוויית קנייה חדשה לאזור הקוסמטיקה. איך זה עובד? איך זה עובד? כל הרעיון הוא בצורה מאוד פשוטה וקלה, כל אישה שתלך לחנות קוסמטיקה, עם היחידה שלנו, תוכל להצטלם במקום, לראות את התמונה שלה, ולראות בעצם את כל מגוון הרחב של מוצרי האיפור על גבי הפנים שלה, בצורה מאוד ריאלית ואמיתית. בואי נדגים, הנה אילה הסתלמה במהלך הפרסומות למערכת. פחד אלוהים. אוקיי. אם אפשר טיפה יותר להראות יותר מקרוב. עכשיו אני מבין שמה שעושים זה לוקחים מוצרי קוסמטיקה. נכון, כי בעצם היחידה תשב ליד המדפים, ליד המדפים, ליד המוצרים. עכשיו כשאני רוצה לבחור, או שאילה רוצה לבחור בין הליפסטיק הזה לליפסטיק הזה, איך היא תדע מה יותר יפה ומתאים לה? איך אני אדע? אז הנה, בבקשה. בצורה קלה מאוד. מעבירים את הברקוד? מעבירים את הברקוד. ואז זה פשוט צובע את השפתיים? צובע את השפתיים. עכשיו, תעשי את זה עוד פעם שעכשיו אנחנו רואים את זה מקרוב, שנייה, תעשו קלוז על הדבר, ואז תעבירי עכשיו מוצר ונראה מה זה עושה. אפשר לעשות ביפור ואפטר, נכון? אנחנו נראה ביפור. אוקיי. ואפטר. יפה האודם הזה. נכון, אבל מה עם האודם הזה? הוא טיפה יותר גלוסי. בבקשה, את רואה את האברקות על גבי התמונה. ההדמיה היא מאוד ריאלית. אבל זה הדמיה. מי עושה, מי מכניס את מי מייצר את ההדמיה שתהיה באמת אמינה בין כל מוצר ומוצר שקיים באיפוריה? אז בעצם חברת איזי פייס, אנחנו חברת תוכנה שפיתחנו מנוע הדמיה, ואנחנו לוקחים את התמונה ואנחנו ממפים את התמונה, ואנחנו מגלים בדיוק איפה האזורים של העיניים ושל השפתיים. זה גם מראה צלליות עיניים? מראה הכל. תראי, תראי. בבקשה. רגע, קלוז, אל תהיה קמצן. יש ביפור ואפטר, אל תדאג. יש ביפור ואפטר, ויש גם, המערכת הזאת היא לא רק מערכת של הדמיה וירטואלית, היא גם יודעת לתת עצות. אז בבקשה, להילה, המערכת מציעה את המוצר הזה על העיניים, להבדיל מהסגול. ואז את יכולה לראות איך זה בעצם מוציא צבע עיניים. אני חושב שהסגול יותר יפה, עם כל הכבוד למערכת שלך, גברתי. אנחנו מאמינים שזה הצבע המתאים, ובעצם המייקאפ ארטיסט של הברנדים השונים, הם אלה שקובעים מה מתאים. האם תוכלי לאשר שהחבר'ה שיצאו לדובאי השתמשו במערכת לפני צאתם כדי להתאים לעצמם שפמים? יש איזושהי בדיקה, זאת אומרת, עד כמה זה באמת נראה כמו שזה ייראה במציאות? אנחנו בדקנו את זה הרבה. המערכת הזאת היא מאוד מאוד אמינה. מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את המוצרים, ואנחנו דוגמים ומוציאים מתוך המוצר עצמו את הצבעים האמיתיים של המוצר. ואחר כך אנחנו מעבירים את זה בתהליך מסוים, מתוחכם מאוד, שיודע להראות איך בעצם הצבע מתערבב יחד עם הצבעים, ואת רואה בצורה מאוד ריאלית איך זה נראה. עכשיו הדבר הזה נמצא כבר, הוא כבר התחיל לעבוד בעולם? אנחנו כרגע, כן, אנחנו כרגע בניסוי עם וולמארט בארצות הברית, רשת גדולה מאוד. לגמרי. גדולה, מאמין של פיילוט כזה. ארצות הברית. בארצות הברית, כן. ואנחנו גם בבוץ באנגליה. כן. עוד רשת. זה את המצאת? כן, בעצם הרעיון הוא רעיון שבא מצורך פרטי שלי. אני רואת חשבון במקצועי ולא קשורה לביוטי, אבל בעצם... מה זאת אומרת, אתה קשורה לביוטי? הסתכלת במראה לאחרונה? קשורה לביוטי. קשורה לביוטי, לגמרי. יש קשר. בעצם ישבתי וחיפשתי ורציתי לראות איזה צבעים מתאימים לי ביותר, הצבעים של העונה הקרובה, כל עונה משתנים הגוונים והצבעים, ואז... ראיתי שנורא קשה לבחור באינטרנט את המוצרים. בעצם אין לך אפשרות לראות איך ההדמיה האמיתית על גבי הפנים. ואז אמרתי, אם היה לי את האפשרות לראות את האימג' שלי על הפנים, זה גאוני לקניות באינטרנט. זה גאוני לקניות באינטרנט. נכון. יש לנו שני מוצרים. מוצר הראשון שלנו הוא מוצר האינטרנט. ובעצם לשם אנחנו התחלנו וכיוונו. הכוונה היא לראות דרך האינטרנט, בעצם לעשות אפלוד של תמונה, לראות את התמונה שלך, לראות את המוצרים, מה הכי מתאים לך, ולרכוש אותם באינטרנט. עכשיו הגענו לחנויות. יפה. גאוני. אני חייבת להגיד שלהרים כזאת חברה,
לא עושים את זה לבד, זה יחד עם שותפים ועובדים. מנכ"ל החברה הוא רמי אורפז, שיחד איתו בעצם שיווקנו את, ופיתחנו את המוצרים. וצוות רציני. מודים לכם, קרב לב, זה מרתק. גאוני, באמת. יפה. ללא ספק. תודה רבה. תודה רבה. נצא להפסקת פרסומות.